עכברוביץ', מהסדרה אהובה, פוקימון ג'ק. היום אענה על השאלות שאתם הגולשים שלחתם לי. האם אתה עדיין עוזרו האהוב של פוקימון ג'ק? איזו שאלה! תמיד אהיה עוזרו של פוקימון ג'ק, הדמות האהובה. ויחד נתפוס את כל הרעים, כולל מפלצות השלג של היקום הנבזי מלטעות הסולטן. מתי יוצא NFT של עכברוביץ'? הו, ברגע שתביאו כסף. מישהו יודע אם עכברוביץ' רווק? אני מסמיק. אני נשוי באושר לעכברוביץ'ה העכברית כמובן. כזו אישה חזקה, לביאה שלי, אין עליה. האם גם עכברושים ניזונים כמו בני האדם מרכילות זולה? משתדלים שלא, אבל מודה שכן עשיתי עוקב לעמוד של עכברוש בידור, ומדי פעם מתעדכן שם מה קורה בביצה, או כמו שאצלנו קוראים לזה, בגבינה. היי עכברוביץ', בדיוק עושים תמה מול הבית שלי, ורציתי לדעת איך להתמודד עם הרעש ואשתי. בשבילכם בני האדם, תמה זה רועש ונציק, אבל בשבילנו העכברים זה כמו לונה פארק גדול ומפחיד, שילוב של סרט אקשן, מתח ואימה. אותה תשובה גם לגבי אשתי. מתי תיגמר הקורונה? הקורונה תיגמר כשנתחיל להתייחס יפה אחד לשני. המגפה הזו היא לא רק בריאותית. המגפה האמיתית היא היעדר דרך הארץ והצורה בה אנו מתנהגים איש לרעהו. רק אם ננהג בכבוד, בנימוס ובסבלנות, נוכל להציל את עצמנו. עד כאן להיום, אני הייתי עכברוביץ', הדמות האהובה, פוקימון ג'ק לשלטון, יאללה ביי!